תחשוב על דרך אחרת לעשות קמפיין, כאילו אולי זה לא באמת קמפיין מה שאנחנו קוראים, כאילו דרך אחר להעלות את זה לסדר היום, אז הדרך הראשונה היא כמובן זה שהשתמשו בכלים שלנו, אבל אני לא יודע, אולי אנחנו צריכים לחשוב על כלים שאני נראה שהם כלים לא רק של בחירה מושכלת, אלא כלים יותר של שקיפות למשל, כי האג'נדות זה לא כלי של שקיפות, זה כלי של בחירה מושכלת, כאילו יותר כלי של בחירה מושכלת, של מה עשית? בוא נראה. משהו שמתעסק בתקציב זה יותר כלי של שקיפות, ואתה לא חייב להגיד ביבי תחשוף את התקציב, אתה יכול לקדם את הכלי של התקציב, ואז כאילו אנשים דרך זה, אתם מבינים כאילו, זה המחשבה שלי בנושא, אני לא יודע, אולי זה לא חד עד הסוף, אבל... סבבה. וספציפית רק על הנושא של התקציב עצמו, כאילו, אפשר להגיד לביבי תחשוף את התקציב, אבל יש עוד תשובה מאוד פשוטה לזה, התשובה היא שאין עדיין תקציב, מבחינתו צודק וכאילו, היה לו זמן לעבוד על זה מתחילת 2011. לא הבנת, אני לא הבנתי. 2010. הוא הסביר שהוא מכריז על בחירות כי אי אפשר להעביר את התקציב, נכון? והוא יש לו אחריות לאומית בניגוד לכל האחרים שאין להם אחריות לאומית, ולכן הוא לא מעביר. אז אני רוצה לראות את התקציב הזה שהוא עם האחריות הלאומית שלו יודע שהמפלגות לא רוצות להעביר. את מבקשת, נגיד שני אנשים באים למסע ומתן, את דורשת משני אנשים שבאו למסע ומתן, לא הסכימו, את שואלת אותם... על מה לא הסכמתם? הייתה עמדה שלא הסכמתם. לא היה מסע ומתן. יובל, זאת הדעות, לא היה מסע ומתן. סיבוב הבא. זה מה שאנחנו צריכים לחשוף, זה מה שאנחנו צריכים לחשוף, שלא היה מסע ומתן. סיבוב הבא, אני רוצה רגע להסיר את האחרון. תורו, תורו. אני מציע שכל אחד ידבר עד שהוא יגיד סיימתי. קיבלתי את הפקק. עד שהוא יעביר את הפקק, עד שהוא יעביר את הפקק. זה היה הטקס. אני רוצה להתחיל בקפיצה כאילו אופרטיבית. במצבנו המוגבל כאזרחי הפלנטה והעולם המערבי, ההזדמנות שלנו להשפיע בפוליטיקה קורית פעם ב-X שנים. ולא כל הזמן כמו שאנחנו רוצים. ועכשיו יש איזושהי הזדמנות. מה שזה גורם לי להרגיש שבעצם... אם רצון או לא רצוננו, כל הביצים שלנו נמצאים פה עכשיו. זאת אומרת, מה שניתן עכשיו, זה בארבע שנים הקרובות נקצור את הפירות. לא יהיה לנו הרבה הזדמנויות להיות מעורבים בתהליך הדמוקרטי חוץ מעכשיו. זה גורם לי להרגיש שאופרטיבית, אני רוצה איזושהי... הייתי רוצה רעיון מגולומני, הייתי אומר, יש לי שלושה חודשים עד לבחירות עכשיו, אני רוצה להשיג חמש אנשים במשרה לשלושה חודשים, במשרה מלאה, שלושה חודשים, כפול 5,000, 15 ועוד 15, 45,000 שקל. 50,000 שקל עכשיו להקצות, אני יודע שאני מעסיק עוד חמישה שכירים לסדנה, כי פעם בארבע שנים יש לנו הזדמנות כזאת. שתהיה עשו מעלה. לא יודע, רגע. או, זה אבל הבעיה הגדולה. שנייה, אני אומר... זה לא כזה פשוט, אני רוצה להשתמש בכסף, אבל זה לא פשוט. אני רוצה שנבין שהביצים שלנו כאן, זאת אומרת, זה הרגע... זה הרגע. מה שנעשה עוד חצי שנה? מאני טיים. מאני טיים, בדיוק, זה המאני טיים. מאני ליטרלי, מאני טיים. ואנחנו צריכים להבין את זה בהתגייסות שלנו, להגיד, חבר'ה, we need to... לפעמים אני אומר את זה לחברים שלי בגרינפיס, זה הזמן להיות בפאניקה. זה בסדר, אבל זה הזמן, אם עכשיו... אתה אומר don't panic, זה לא עכשיו. כן, לא עכשיו. זה היה... זה מעולה, לשמור על קור רוח היסטריה. בדיוק, זה הזמן להיסטריה. אני טוען שצריך לשמור על שגרת חירום. זה הזמן להתחנן, לנהל, להתקשר לכל האנשים שלא נעים לך לעשות להם ספאם, whatever, התגייסו, זה הזמן שלנו. זה... עכשיו אני מגיע לזה, עכשיו אני מגיע לזה, אבל זה המאני טיים שלנו, מה שלא נחליט, מה שלא זה. והדבר השני, שאנחנו עשינו איזושהי החלטה שאנחנו רוצים להתפצל לכובעים. זאת אומרת, כנסת פתוחה היא כובע, ישות עצמאית עם אינטרסים שלה, תקציב פתוח הוא ישות, עם זה דוח טרכטנברג הוא ישות. למה? כי כל אחד מהם יש לו בעצם איזה שהם אינטרסים. הוא קבוצה בא... של אנשים, זה לא ישות. זה חשמביר, זה חשמביר עם קבוצה של... חשמביר זה ישות. עם חשמבירים, אבל זה גם קבוצה של חשמבירים אורגניים שעובדים על זה. אני לא רוצה לקדם את הסדנה ליד הציבורי, שאין לה ערך אמיתי, כי הערך שלה הוא בא לתת שירות לכובעים האחרים. אז הדיון על הבחירות צריך לצאת מהכובע של כנסת פתוחה. יש לה ערך כמטבח, היא המאחורה. אוקיי. יש לה ערך. מאחורה, אז היא צריכה להבין מה הם רוצים. נכון. יש לה ערך לא בבחירות. גם בבחירות. היא צריכה לתמוך. היא מאחורה, היא תומכת. היא תומכת בחשמבירים. בדיוק. אז הם, אז הצרכים צריכים לבוא מהם ולא נכון. לא מהסדנה. הסדנה שתזדיין, היא עכשיו תשב מצב ותשרת את הפרויקטים שלנו. נכון. אז הכנסת פתוחה, מה הוא צריך? כרגע, אין לי מושג, זה עזוב, זה קורה, אל תדאג. אבל גם הדיון שלנו, בחירות והסדנה, מה אנחנו צריכים לעשות? לתמוך בפרויקטים.
מה אנחנו רוצים לעשות? זה לא מיוחד רק לבחירות, הרעיון באופן כללי. כי הרעיון של הקדימה היא קיימת בשביל לתמוך את הפרויקטים, אינן. אגב, יש שם איזה מתח כזה, כאילו אנחנו כן מקבלים החלטות, הרי כסדנה, יש לנו עמותה, יש לנו ועד מנהל הזה, יש לנו זה, אבל לכאורה, כאילו, על פניו, כל מה שאנחנו עושים זה אנחנו the servants of the project. אוקיי, אז יש לנו את שימוש באתר כנסת פתוחה. Public servant, אה? מבחינה נגיד, אני הייתי עכשיו אומר אוקיי, בחירות, לדעתי מה שהכי חשוב לי זה שכמה שיותר אנשים יגיעו לקלפי עם מידע, כן? עם מידע שלנו. הנה השנייה, על פי מה שאמרת, הדיון פה אצלנו הוא פחות רלוונטי, בוא נשאל מושון, איך הוא רוצה שדוח טרכטנברג ישפיע על הבחירות? ונעשה, אבל יש לנו אופציה מנטלית. נכון, הוא אמר להוריד את זה למטה, זה גם משהו. בוא, הכוונה שלי גם, ברמת הדיון, גם אני ואתה יכולים לשים את הכובע השנייה של כנסת פתוחה ולחשוב על צרכים, אנחנו לא, כאילו זה לא שאנשים אחרים פה לא מכירים פחות או יותר את הצרכים. הכוונה היא ברמת הדיון עכשיו שאנחנו ננהל, אני אישית רוצה לחשוב מתוך אתר כנסת פתוחה, אני רוצה שכמה שיותר אנשים יבינו בעיקר על ההיסטוריה של החקים, כי זה מה שאנחנו אוספים, אנחנו ייצרנו זיכרון, מה שזה לא היה לעם ישראל בגלל שהעיתונים מתחלפים ואין להם ארכיון, אתה צריך לנסוע לאיפשהו לאיזה ארכיון כדי למצוא שם, אין ארכיון, יש לנו ארכיון, יש מה שעשיתם נרשם פעם ראשונה בהיסטוריה שלכם, אז זה כנסת פתוחה נותן מעולה, מה יהיה העתיד קשה לו לנבות. אז אני הייתי מצטרף לרעיון א' של בני, כמה שיותר אנשים שהשתתפו בכלים שלנו. זה אם צריך להצביע כאילו בין א' לב' ולא הצלחתי להמציא ג' או ד', אז פה ההצבעה שלי, רק מתוך הכובע של אני כנסת פתוחה, שתזדהן הסדנה. זהו, סיימת.